אוקיי, אז אנחנו בפרק נוסף של שטוטליזה. לא, די, נו, באמא שלה, אני מתה מהאיבוד. והפרק היום אנחנו נדבר על סגנון התקשורת צהוב. אנחנו קצת אדומות פה, אבל אנחנו לא באמת אדומות, זה רמזור אדום. זה רמזור אדום, שוב. אינביסיבלי. אבל זה כבר סרטון אחר לגמרי. בקיצור, אז סגנון התקשורת צהוב, זה בעצם סגנון כזה שהם מדברים לאט ואומרים את הדברים ממש בעדינות וברכות והם נורא רגישים וגם לי יש את זה, אני יודעת, אבל תקשיבו, צהובים יקרים, בבקשה, בבקשה, כשאתם מתקשרים אל, כאילו, פשוט תגידו מה אתם צריכים. אני אתן דוגמה. כאילו, זה פשוט. היי! השתיקה. מה שלומך? כן, כל מיני כזה. אז זהו, אז אני חווה את זה קצת ככה. היי. ואני כזה, היי. דבר כבר! מה קורה? איפה את? מה נשמע? זה לא מעניין. אם התקשרתם, תגידו מה אתם צריכים. ויותר טוב לשלוח את זה באיזה מסים. כך תחסכו לנו עצבים. אז תודה רבה לכל הצהובים, ובבקשה, בבקשה, פשוט, אם אתם כבר מתקשרים, ישר תגידו מה אתם רוצים. כאילו, אפשר להגיד, היי, מעניינים, את שומעת? טה, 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 ישר את הנושא, אוקיי? איזה חמודה, היא אופטימית, בלי בלי הפאוזות האלה. זה כמו לבקש מצהוב להיות אדום. כי הפאוזות מחרפנות. או אחד שקוראים בקפריסין להיות בריטי. לא נכון, אני מאמינה שאפשר לשנות את זה. לא איזה! הם רק צריכים לזרז את הדיבור! איזה, איזה! זה... היי! מה נשמע? מה קרה? מה שלומך? מה שלומך זה רק נמצבן. יאללה כבר, דבר! תגיד מה אתה רוצה! שלומי תמיד מצוין! אם עניתי, שלומי מצוין. וואי, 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 אני מחרפנת את זה. מלא, אני מתעצבנת. ואחרי שחרפנתי אותה, אני יכולה לרדת מהרכב בשקט ולדעת שהיא תגיע הביתה, כי היא כבר בעצבים! מעולה. ביי, שטות.